קוראים לי תמר, אני מתאמנת 27 שנים, התחלתי בגיל 28. אף פעם לא מאוחר מדי להתחיל. התלמידה הראשונה שלי הייתה בת 73. יש הרבה מקום לכל אחת להביא את עצמה. אני מלמדת את החוג המתקדם והממשיך. אסתי מלמדת את החוג של המתחילות. קראתי שוטו כאן. זה סוג אחד, שיטה אחת של קראטה, בא מהאי אוקינאווה, שזה אי קרוב ליפן, שנכבש על ידי יפן, לפני הרבה שנים. ובקראטה אנחנו בעיקר עוסקים בלהתחבר לאנרגיות שלנו, לחיבור הפנימי, לכוח הפנימי. אני עוסקת כבר 30 שנה בחינוך, אז אחד מהדברים שאני מאוד אוהבת לעשות ולהתמקד בהם, זה באמת הצד היותר חינוכי, יותר פילוסופי. לא הצד הקרבי, לא הצד הלחימתי, אלא הצד האומנותי של אומנות לחימה. שזה לא נוגד את המקום של העוצמה ושל הכוח. אנחנו שיטה שמחוברת לעמידה, לעוצמה, לחיבור, גם לאנרגיה שאנחנו שואבות מהאדמה וגם כמובן מהאנרגיה שאנחנו שואבות מעצמנו.